אוקיי, אז אנחנו מדברים על בעיית הפקיד הרשלן, השיכור, אז זה הסיפור שמגיע פקיד שיכור לעבודה, והבוס שלו מבקש ממנו לשלוח אין מכתבים ל-N יעדים, אין מכתבים שונים ל-N יעדים שונים. בן אדם נורמלי היה שולח אין מכתבים ל-N יעדים, נכון? אבל אנחנו מדברים על הפקיד הכי גרוע שיכול להיות, כאילו פקיד שלא שולח אף מכתב ליעד שלו. תחשבו, הבעיה הזאת זה בעיה עם מסר גדול, כאילו אנחנו לא צפים הרבה מהם, אבל לפשל לחלוטין זה דורש אינטנט, כאילו זה לא אינטנט שיכולת, נכון? זה כאילו... יש לדעת הכל, פעם זאת... זה אינטנט, כאילו אין מצב שהיית מצליח, כן. טכנית אגב, אם הייתי שואל אתכם, לא חשוב לשאלה הזאת, אם הייתי סתם זורק בהקראה, כמה הייתי פוגע במקום? הייתי סתם שם תאים חדים, שם להסתכל, ואין יעדים, לפחות כל אחד מקבל אחד, הייתי שם לכולם אותו אחד, אבל עדיין הייתי פשוט זורק בהקראה. כמה אתם חושבים מגיעים למקום שלהם? בממוצע כזה, באיזשהו מובן? כן, אחד, יפה, מתוך ההן אחד היה מגיע. מי שאמר קצת הסתברות, אתה יודע. אבל כאילו, זה קצת מפתיע, הייתי פשוט מן חצי אולי משהו כזה, כאילו, חצי מהם יהיו בסדר, או... לא, אחד. כאילו אם אתם ממש בלי אינטנט, אתם לא מנסים להיות רעים, אבל אתם סתם זורקים כבר, אז אחד הגיע מתוך ההן, לא משנה מהן, גם אם אתם לא מכתבים. מסתבר שלא. מה שאנחנו נראה, זה קצת מפתיע, מה שאנחנו נראה זה שבערך 30% אחד חלקי אי מהפקידים הם כאלה גרועים, כמו שמסביר אגב המון בעולם. אבל כאילו להיות מאוד גרוע זה לא כזה קשה, בסדר, לא צריך באף שאלה, כאילו להיות ממש גרוע בהקשר הזה פחות קשה, קל, סליחה, קל, מאוד קשה לא להיות גרוע מאוד. עושים, אבל זה מה שאנחנו נראה עכשיו. בכל מקרה, זה בעיית הפקיד השיכור, הוא רוצה לשלוח אין מכתבים לאין ילדים, ואף אחד לא יגיע, וכמובן שאנחנו כתור קומבינטוריסטים, נשאל כמה כאלה יש. כמה דרכים יש לפשל לחלוטין. עכשיו אני אעשה את זה יותר פורמלי כדי שתוכל לגשת לזה, אז אני הולך להגדיר משהו, משהו שהוא חשוב. אז תמורה של קבוצה A, קוראים לזה תמורה, באנגלית אומרים פרמוטציה, פרמוטיישן, אבל באנגלית עברית אומרים פרמוטציה, אז תמורה של קבוצה A, זה פשוט פונקציית זיווג, A ל-A, זיווג זה פשוט אומר שזה אחד אחד ערכי ועל, דבר מגיע לכל איבר מגיע לכל A תמיד קבוצה סופית אצלנו, לא היה חייב, אז תמורה זה כל איבר עובר לכל איבר, תחשבו על המכתבים והיעדים. לא משנה. עכשיו, מה מספר התמורות של קבוצה בגודל N? לא יודע, זה מאוד משנה. אין הצלג, נכון. כי, עכשיו, אתם רוצים לנו תמורה. אז אתם אומרים, נגיד, הוא איזשהו איבר ב-A, יש לו אין אפשרות לאן ללכת. הוא איבר אחר ב-A, N זה גודל של A, כן? אז יש לו N פחות אחד אפשרות, כי הוא תפוס אי אפשר לדעת אותו. והאיבר השלישי של N פחות שתיים, גורן הכפל אומר לנו שזה אין הצל. יש אין הצל תמור. אגב, כמה פונקציות יש? סתם, A ל-A, בלי תמורות, יש אין קשר. A בגודל A, כמה פונקציות יש מ-A ל-A? A סופית. לא, פונקציה זה... מה גם על המספר הפונקציות? כמה פונקציות יש? אין בהם, בדיוק. כמה פונקציות יש מ-A ל-A? כאילו, מה זה פונקציה? נכון, כל איבר צריך לתת איזשהו איבר. עכשיו, אני לא דורש שזה תהיה תמורה. אני מבצע, אז אם כל איבר יכול לתת כל איבר, וגם אם הלכו אליו מקודם, זה בסדר שימשיכו איפה. אז בעצם, כדי להחליט כמה פונקציות יש, אנחנו תמיד בונים אותם, תקח איזשהו איבר ב-A, יש לו אין אפשרויות. תקח איבר אחר, יש לו גם כן אין אפשרויות, אם אני לא דורש כלום לגבי תמורה. תמורה, אבל בפונקציה תהיה. כן, תמורה היא פונקציה חכה בכלל. יש פונקציה שמעל, שזה סופי אם אתה אחת כדי כן, לא שווה. אבל פונקציות הכללי ל-A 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 זה N ב-N. תמורות, זאת אומרת, אחד חד ערכי ועל זה N סרט.
ומה שאנחנו רוצים לדבר עליו בהקשר הזה, זה מתוך הפונקציות האלה, זה פונקציות שאף פעם לא שולחות את איבר נתון לאיבר. בואו נחשבו על זה כמו מכתב ויד, אז אף פעם לא שולחות את המכתב ליד רק. אנחנו רוצים לראות בציור, אני אתקדם בציור של זה. למשל, תכף תן לנו גם שם ציורים, אבל למשל, עכשיו אם n, אם את רוצה a, את רוצה 1, 2, 3, יש לנו את 1, 2, 3, 3, אז פונקציה יכולה לקחת, פונקציה כללית, יכולה לקחת את 1 ל-1, 2 ל-1 ואת 3 ל-2, אחלה פונקציה. מה שעשו זה את זה, חייבת להיות כאילו מלאה, של 3 לא ילך לאנשים. לא רק לקח נורא, הלך הביתה, אני לא עושה כאילו. אז זו פונקציה, אבל היא לא תמורה. כדי להפוך את התמורה למשל אני יכול לעשות את זה בדבר. בתמורה הזאת, לפחות משהו אחד טוב קרה. עוד אחד הלך לאחד. אז מה שאנחנו שואלים, זה מה שאנחנו רוצים להגדיר, זה כל אותן תמורות שבו זה לא קורה. שום דבר לא מצליח. אני חושב שנראה כמו 1 ל-2, 2, 3, 3, 3. כל גרוע. אז נגיד ש-A, אני מכניס את זה שהגדר, נגיד ש-Var, כמו שאני אקשור אותם, היא נקודת שבט, פיקס פוינט באנגלית, עם פאי, כאילו, נקודת שבט של פאי, עם פאי שולח את A ל-A. כאילו, הוא עשה עבודה טובה שם. או למשל, אין נקודות שבט. ומה שאנחנו בעצם שואלים, ונענה על זה אחרי ההפסקה, זה כמה תמורות יש שאין להן נקודות שבט. מתוך כל העין עצרת תמורות, כמה יש שפשוט לא שוכל שום דבר לעצמו. אז תחשבו על זה מכתב שנועד ליד מספר 1 וזה יהיה מספר 1, אז הוא לא שולח את המכתב ליד וכן. כמה אגב יש שהן מושלמות, שהן שוכלות כל מכתב ליד, עוד יש רק דרך אחת להיות מושלם. כמה יש שהן עושות רק טעות אחת? אין. לא, אין או אין? אין. אין, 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 שלוש יותר מסובך, כי יש או... גם שלוש זה כאן. אבל ארבע זה כבר יש אופציות, או שהן מתחלפות בזוגות כזה, או שכמו פה הוא שולח אחד, שתיים, שתיים, זה מתחיל מסובך, וזה מה שאנחנו בעצם נענה. אבל מה שאנחנו נענה זה בעצם, נתן לך כמה יהיה בכלל בלי נקודות שבט. אבל בואו נעשה את זה אחרי הפסקה. אז תזכרו שכפה צענו, אמרנו שתמורה זה בעצם הדרך לפרמל את העניין הזה, זה תמורה. תמורות הן דבר חשוב מאוד בפני עצמו. תמורה זה פונקציית זיווג מקבוצה לעצמה. נקודת שבט, תמורה או פונקציה, אבל נגיד תמורה זה תמורה פאי זה נקודה A שפאי שולחת לעצמה. יש משמעות לנקודת שבט גם מחוץ לתמורות, גם פונקציה של הנקודות שבט. תמורה פרס לנקודות שבט, ומה שאנחנו שואלים פה במונחים פורמליים ויפיקים וכאלה זה כמה תמורות על הקבוצה 1 עד n יש בלי נקודות שבט. אם למשל הזהות של הקבוצה לא חשוב, לא חשוב בכלל, כל מה שחשוב זה רק כמה דברים יש לנו. לקחתי את הקבוצה 1 עד n ואני שואל כמה תמורות יש לנו נקודות שבט, והמספר הזה מסומן ב-d שם n ו-d D בשביל D arrangements. אי שלא. המבטא שלי בלתי זה על D arrangements. איזה משנה. אוקיי, בוא נראה. בוא נראה דוגמאות. זה כל מה שכתוב בזה בשביל שאני קודם. בוא נראה דוגמאות. נגיד שאין שווה 2, יש לנו שתי תמורות. אז כתבתי אותם אחת בכל שורה והורדתי את זה אותו. זו התמורה שלוקחת את 1 ו-1 ו-2, וזו התמורה לא קחת. זה הדרך שלך. 1 ל-2 ו-2 ל-1, אבל זו תמורת הזהות, זה הפקיד המושלם וזה הפקיד הכי גרוע. באמת, ברגע שיש לך שני דברים, לגמרי, אז יש 1. סליחה פה זה אומר שיש D של 1, D של 2 זה 1. עוד יש תמורה אחת מתוך ה-2 עצרת האלה, וגרועות. מה הולך? כן. אז האמת שבדי פה יותר קל, כי חסר שם דברים.
חוגים שיש שלוש עשרה תמורות של 1, 2, 3, כן, זה כאילו ה... כן, כאילו למשל, זאת התמורה שלוקחת את 1 ו-2, ו-2 ו-3 ו-3 ו-1. אז למשל, יש שש, אנחנו יודעים שיש שש, שש תמורות של 1, 2, 3, זאת תמורת הזהות, זאת תמורה שהיא 1 עושה כמו שצריך, אפשר לקחת 1 ל-1 אבל מחליפה בין 2 ל-3, אז היא לא נחשבת שאני סופר את ה-arrangements. יש לו נקודת שבט, זו יש נקודת שבט, זו ודו, אין להם נקודת שבט. 1 ל-2, 2 ל-3, 1, גם הוא אף אחד יש לו מקום, זו תמורה שיש לה נקודת שבט. אז D של 3, זה שתי תמורות, גם תמורות, במקרה של 4, 4 עצר זה 24, לא רציתי לכתוב 24 דברים. נתתי רק את התמורות שהן לא בסדר. יש 9. יש 9 כאלה. סתם ניקח את זאת, אתם רואים, ביטי. אז 1 הולך ל-3, 2 ל-4, 3, 1. האמת שכל מה שצריך לראות פה זה שאין את 1 בטור הראשון, ואין את 2 בטור השני, ואין את 2 בטור השני. ויש לנו רימיתי שיש ואולי יש עוד שלא כתבת, אבל לפחות מה שכתבתי זה... אבל אני קובע, אבל מסתבר שיש... אני יודע כמה יש, אז ברגע שהגעתי לתשע עצרתי. אז אני מקווה שהמושג הזה ברור, ובואו נספור כמה דרג'מנטס יש. אז מה שאנחנו רוצים לשאול זה כמה תמורות יש בלי נקודות של. בלי זה שלי, אם אני לא יודע, אני הראה מספר אחד, אני יודע שאסור ללכת לאחד. אבל יש לו הרבה חופש, וברגע שיש חופש קשה לספור את זה. במקום זה אנחנו נעשה את הדבר ההפוך, אנחנו נגיד, בואו נשאל את השאלה ונקווה שזה מסתדר, כמה תמורות יש שאחד כן הולך לאחד. וכך, אם הוא הולך לאחד אז הוא בא די פתורה, הוא הולך לאחד והשאר זה בא בגודל אחד פחות. אז רק ההתחלה הזאת של הפתרון מובילה אותי למשהו משלימי וההבנה שכאילו יש קשר בין 1 ו-2 כי אם 1 הולך ל-1 או לא הולך ל-1 משפיע אם 2 ילך ל-2 או לא או כי אם 1 הולך ל-1 יש ל-2 יותר סיכוי ללכת ל-2 אם 1 לא היה הולך ל-1 בהכרח היה סיכוי שהוא הולך ל-2 ואז ה-2 לא היה יכול ללכת ל-2 יש כאילו קשר, תלות דקה כזאת בין האיברים. אז שני הדברים האלה ביחד גורמים לי להבין שיש פה עיקרון להכלה בכמה שנים. ואז איכשהו אתם רוצים, ברגע שהבנתם את זה, אתם רוצים להגיד אוקיי, מי ה-AI'ים האלה שאנחנו, מי הקבוצות שאותם אנחנו לא רוצים שיקרו. אז הקבוצות האלה, במקרה הזה, יהיו לפי איברים. כאילו לכל איבר, איבר, אחד מהם, תהיה קבוצה, והקבוצה הזאת תכיל את כל המוטציות שדווקא איי הולך להם. אוקיי, אני לא רוצה שזה יקרה. אז החלטתי פשוט להקריא את השורה הראשונה, אבל אני חושב שעכשיו איכשהו פרלינו מספיק בשבילה, אז אמרו i ב-n, אנחנו נסמן ב-ai את התמורות עם i כנקודת שבט. כל זה, אנחנו לא רוצים שאף אחד מהאיים האלה יקרה. בעצם פרטנו את הטענה אין נקודות שבט ואין קבוצות שאנחנו רוצים את החיתוך של המשתנים שלנו. כל החיתוך של ה-ai משלים, ביחס אגב למה, ואז מה יהיו? אין הצל, בדיוק, הקודש שלו זה אין הצל, כי יהיו את זה כל הפרמוטציות. ביחס לכל הפרמוטציות האפשריות, שאני אתן את זה, אני מתי שאני צריך להבין מה זה, צריך לשאול את זה, אבל צריך גם להבין מה זה אומר לפני שאני צריך לשאול את זה, העולם שאני חי, אני לא מסתכל בו כדורים בתאים, העולם שלי זה רק פרמוטציות על אחד הדל, ואני רוצה להסתכל בדיוק על הפרמוטציות פה. כי הם לא ב-1, הם לא ב-2, הם לא ב-n, מה שאומר ש-1 היא לא נקודת שבט, 2 היא לא נקודת שבט, ו-n היא לא נקודת שבט, כל הפרמוטציות. זה רק זה. אז זה מין, כשפותרים את הדברים האלה, אז כאילו, זה לא הולך ככה חלק. כי הם מתחילים להבין שזה קשור להחלט אחר, אז אנחנו מגדירים את היין, ובדרך כלל זה בדוק יד ברור, אבל איזשהו זה נהיה ברור מה לעשות, ואז זה מתחיל להסתדר. ככה זה הולך. אני חושב שאתם תראו את זה בכמה דוגמאות, אני לא מתכוון, אבל בדוגמה הזו פשוט AI מוגדר ככה, כדי שהחיתוך של המשלימים יסתדר.
ועכשיו צריך להתפלל שקל לחשב את צד ימין של הנוסחה, כי לא תמיד זה נכון, לפעמים קל לפרוט, יש דוגמאות, לא המון, שקל לי להגיד אני יכול לכתוב את הבעיה שלי כתור חיתוך של משלימים, אבל אין שום סיכוי לחשב את זה. קשה מדי. ופה צריך להתפלל, מקוות שלא. אז במקרה הזה, אני משתמש בנוסחת ההכלה, ההדחה המשלימית כמובן, אבל הסימטרית. למה סימטרית? בדיוק. מה שעשית עכשיו זה בדיוק בנקודה. אבל 1, 2, 3, 1. מספר התמורות של 1 היא נקודת שבט, ואותו מספר התמורות של 7 נקודת שבט, ומספר התמורות של 1 ו-5 היא נקודת שבט, 2, 8 נקודת שבט. אי אפשר תמיד כאילו להחליף את השמות ולזווג בין הפתרונות האלה לפתרונות האלה. עכשיו, במבחן או משהו, תקשורת בינינו צריכה להיות מה שאמרנו, בלי עכשיו לחפור לגבי מה הזיווג וכו', פשוט להגיד, תסמן. אם זה נכון, הרווחתם לי, לא נכון. אבל תבינו שלמה זה נכון, ואז זה יכול להיות. אני חושב שזה לא סימטרי. בכל מקרה, אתם רואים, יש פה את נוסחת ההכלה הדחה. פשוט העתקתי אותה, פוינט, זה ממש סימני, העתקה מוחלטת, אין פה שום תוכן. העתקתי את הנוסחה, ועכשיו מגיע החלק שאתם צריכים להבין מה הקשר של הבעיה לנוסחה, אתם צריכים לחשב את הדברים האלה בבעיה הספציפית שאתם מסתכלים עליה. אז מה זה החיתוך של AJ, ש-J הוא אחד, ש-J רץ על אחד על K? ומה זה החיתוך של A1 ו-A2 על K? במונחים, מה זה התמורות האלה? נסתכל. בדיוק. להיות ב-A1 זה אומר ש-1 היא נקודת שווה. ולהיות ב-A2 זה אומר ש-2 היא נקודת שווה. ולהיות בחיתוך שלהם זה אומר שגם 1 וגם 2 נקודת. אז החיתוך ה-K זה אומר ש-1, 2 עד K נקודות שווה, ואני רק רוצה להדגיש כי זה טעות קלאסית, מותר שיהיה עוד נקודות שווה. לא חייב שאלה כל הנקודות שווה. פשוט אני רוצה שאלה יהיו נקודות שווה. זה מה שאתה מחסיר, לא? בדיוק. בדיוק. כשמישהו עכשיו עושה את זה, הוא מתחיל להוכיח מחדש את ההכלה הדחה, והוא גם משתמש בזה לא נכון, כי הוא משתמש במשהו, זה גם יותר קשה. אז כאילו, הנקודה היא שהם, זה קצת ראש קטן, הם דואגים ל-1 עד K ולא דואגים לשם. לא צריכים לדאוג לשם. ולדאוג את זה יותר קשה בזה, קשה לספור את הדברים האלה. כל הנוסחה הזאת נועדה כדי שאפשר לעשות את זה. אז כשאתם עושים את זה, אתם תזכרו שאתם, הכל, everything is okay בעבר הכל. אז פה אני שואל כמה תמורות יש, של 1 עד N, ש1 עד K הן נקודות שווה. כמה יש? נכון, זה. כי אתם פשוט, 1 עד K נקבעו, נגמר, אבל עכשיו יש את K ועוד 1 עד N, ושם כל תמורה היא חוקית. ויש N פחות K קרובי עד עכשיו, כי הורדתם K ו-N, אז יש N פחות K עצרת, הכל חוקי, זה לא D של N פחות K, מותר שיהיו שמות, פשוט N פחות K עצרת. וזה כמה תמורות יש, שכבר על אחד עד N, שכבר התחייבתם מה לעשות באחד עד N. ככה. ואחר כך משהו מגניב, בדרך כלל נגמר פה, ונוסחאות הכלה הדחה מובילות לזה. מה עם סכימה? כמעט תמיד. כמעט אף פעם אי אפשר לחשב את זה. בגלל זה דרך אחת לדעת שזה הכלה הדחה, זה פשוט לראות שלא כתוב. יש בעיה עם סכימה תקבל את זה. הסעיף היחיד, השאלה היחידה שלא יודעת את זה בדרך כלל. אבל פה משהו מעניין קורה, וגם בעוד שתי דוגמאות שלך. זה לא משנה. פה משהו מעניין קורה, אין לי מבחנים, אבל אני מספר. אז לא תדע להקשיב. אז ה-N פחות K עצרת, אם אתם זוכרים, הוא נמצא גם במתחנה של N פחות K. אז אתם יכולים להיות הפחקנים ולהתחיל לפתוח את זה, לראות מה יקרה. אז N פחות K זה N עצרת, K K עצרת. בסדר? ויש N פחות K עצרת שבאה מסיבות אחרות. מצטמצמים, ואז ברגע שמצטמצמים, העין עצרת בכלל לא תלוי בסכימה, הוא תלוי בכלל, זה פה יצאת החוצה, תלוי את כל הגורמים, אז אפשר להוציא בגורם שותף, תלוי כל הפחורים, שותף, קיבלתם עין עצרת, תלוי לסכימה, זה עדיין סכימה, תלוי לסכימה הזאת, אבל היא יותר נקייה, אבל יש פה מינוס אחד בקרק קרק עצרת, ואז זה יחסים, כאילו זה אחד,
פחות אחד, פחות חצי, פחות שישית, כך עשר לארבע, שיש, תמתין אפס. אחד פחות אחד, לא משנה. וזה D של N, פה זה בעיקרון נגמר. אבל כתור העשרה, אני אגיד, מישהו תורת חדווה, מזהה את הביטוי הזה? הוא היה מוטיף את זה באמצעות? בצור של אחד חלקי, זה לא איזה אחד חלקי. לא, זה לא אמור להיות. יש הצהרות. כן, הצהרות. אבל אם אתם למדתם חדווה, אז אתם יודעים, פה הייתה כזה, אתם יודעים שהמספר הזה, נכון אין המספר הזה משהו, אבל כשמשווים את האינסוף, זה הולך לאחד. פשוט כי הטור של E ב-X, בדיוק מה שכתוב פה עם X במקום מינוס 1. כשמציבים X של מינוס 1, נקבל את זה. לא משנה אם אתם לא יודעים, אני רק רוצה כל מקרה. מה שאומר ש-D של N חלקי נצרת, שהוא בדיוק הסכום הזה, הוא שואף, אם הם מתחילים לנצרת, וגם אם תצפו, D של N חלקי נצרת, אגב, זה כמה תמורות יש בנקודות שלהם, ביחס לכמה תמורות יש. זה היחס. כמה פקידים נוראים יש, לעומת כמה פקידים יש בכלל. כמה אחוז נורא בניקום יש. אבל הדבר הזה שואף לאחד חלקי. כמו שיש הרבה, זה E זה 2.718, זה בערך שליש, אז זה אומר שיש הרבה מאוד דברים רעים שקורים תמיד. עכשיו מה שמעניין שקורה, וזה עוד יותר השפעה, אפילו אתם יודעים בכלל מה צריך. עכשיו, מסתבר שהשאיפה פה היא כל כך מהירה לאחד חלקי, שמספיק לשים ערך עליון ערך קטן ולקבל את זה. אז מסתבר ש-D של N זה N עצרת חלקי E, אבל זה לא שלם. אז זה או ערך עליון או ערך תחתון, תמיד אין זוגיות. מה הדרך? איך זה הוכיח את זה? כן, אתה פשוט מראה שיש התכנסות מהירה מאוד, שכאילו ההפרש בין הערך הנכון לזה הוא יותר קטן מאחד, ואז אתה... אין זוגיות זה חשוב להיות הדבר האחרון שעשית, אתה קיצר אותו חיברת, ואז אתה אנדר או רובן, ואז פעם שמנו את זה כאותו סעיף, אבל אז הבנו שלא נוכל. פעם ידעו חדווה לפתור, ברגע, אבל קיצר, אז הסעיף הזה נשאר הרבה שנים למרות שאי אפשר לפתור אותו. כן, זה ניוטון, מוציאים את כל הדברים האלה. אבל זה ממש מדהים, נכון? יש לך ממש פתאום לדי של... שהשעים שווה 4, זה 24, 24 חלקי E, זה פחות מ-10, 2.718 זה 9, בגלל לדי שיש 9. כל זה היה רק ההשערה, בסדר? אבל הנוסחה של D שלהם היא לא השערה, היא חלק שאתם צריכים לדעת. וגם מותר לכם עכשיו להשתמש ב-D שלהם, עכשיו מותר שזה יופיע. D שלהם זה כמו לנצרת, הוא גם סלב, מותר לו להופיע בפתרונות. נגיד D שלהם בריבוע זה תשובה סופית טובה. נצרת כפול D שלהם, תשובה טובה. D שלהם כל